אנחנו כאן במלון בוטניקה חיפה עשינו שיתוף פעולה מדהים עם חברי מועדון ביחד בשבילך לפרויקט הגדול ביותר בקפריסין, פרויקט דרינג. פרויקט עם 25,000 מטר של בריכות שחייה, פאדל, מגרשי טניס, ספא, מסעדות וכל מה שתוכלו לדמיין בריזורט אחד. כל זה במטרה ליצור לכם נכס שבו גם תוכלו לנפוש בו וגם ליהנות מתשואת Airbnb טווח קצר וארוך במקום אחד. יש לכם פה שדה תעופה עם טיסות ישירות לקפריסין, שברגע שנחתתם עם הטרולי אתם תוך בדיוק 5.5 דקות או 6 דקות יושבים כבר עם הדרינק ביד ופותחים את הסופש כמו שצריך, ואתם תהנו מכל העולמות, גם מההשקעה המדהימה, גם בחוויית משתמש וגם בסופו של דבר לגעת בחברה כמונו אסטריה ונדל"ן כהן פליקס עם כל הפרויקטים הבינלאומיים שלנו. אנחנו נציג היום את פרויקט דרינג, שזה למעשה ריזורט מגורים, הוא משלב דירה על שמך בטאבו וחוויית מגורים שהיא דומה למלון 5 כוכבים. תבואו, תגיעו, תתרשמו ותקנו. הצמיחה הגדולה בפתח. אנחנו רואים את ההתפתחות בלרנקה ובלימנסול ובכל קפריסין, ואנחנו מבינים שכמו שלפני 20 שנה בישראל דירות עלו במחירים אטרקטיביים, ואז מי שקנה דירה יתעשר היום, אנחנו יודעים שבוודאות זה ייתן את הפי כמה על ערך הנדל"ן. בנוסף, זה מקום שברגע שנחתת בו, קצת רוגע ללחץ שקיים לנו במדינה הכיפית שלנו, לא תזיק לנו. וזה מה שיש לנו באי הזה. קפריסין זה אחד מיעדי הנדל"ן החמים ביותר באירופה. מיליוני תיירים, אי של שמש, ובסופו של דבר, תשואה. אנחנו מקימים פרויקט, אחד הגדולים בקפריסין, יחד עם חברת אראונדון, שזו חברה בורסאית שנסחרת בגרמניה, בשביל להביא לקהל הישראלי את אחד הפרויקטים הגדולים והיפים שנבנו אי פעם בקפריסין. אנחנו מזמינים אתכם, תושבי הצפון, ליהנות מהטבות חסרות תקדים של מועדון ביחד בשבילך.